פשוט לא מאמין. יש פה התערבות, אתה מבין? קח, אלכס. רגע, צלם, אלכס. בסדר, משקף. זה בשביל ניסי. חכה, אל תזוז. זה בווידאו שמת. אוקיי. לא, אני לא שמתי לב שזה בווידאו. נו יאללה, נו, סע כבר. תן בראש. כמה התערבות? חכה, אל תזוז. גם את הצד השני. הצד השני נראה טוב. רגע. טוב, מה יש לך להגיד? זה הכל?